כוח נוסף, אנחנו יוצאות לדרך. איזה ציוד צריך? מקל, גומייה פתוחה, זוג משקוליות, 4 תרגילים, 2 סטים כל תרגיל, 8 חזרות. מוכנות? קדימה. אז התרגיל הראשון, אנחנו מתרגלות את ההיפ הינג' שלנו, כמו שעשינו בסרטון הקודם. אנחנו שמות את 3 הנקודות מאחורי הראש, בשכמות ועצם הזנב. בזמן התרגיל אנחנו לא מנתקות, אוקיי? אנחנו עושות כפיפה ולא מנתקות את 3 הנקודות. זה האינדיקציה שהתרגיל נכון. אז אנחנו מתחילות עכשיו, סט ראשון, 8 חזרות, קדימה. מצוין, זה היה הסט הראשון. עכשיו אנחנו עוברות לסט השני. היום באימון אנחנו נתקדם ונעביר את המקל ונחוז בו כמו במוט. כאילו אנחנו מחזיקות משקולת מוט, אבל אנחנו מדמיינות שהוא נוגע ב3 הנקודות, ואנחנו עושות את אותה תנועה, רק שהוא נמצא לפנים. אנחנו מחזיקות ברוחב המותניים ומקרבות לשוק, אוקיי? לרגליים, עד שהוא יורד מתחת לברכיים ועולות חזרה, עד המותניים, אוקיי? הוא מלטף קלות את הרגליים עד מתחת לברכיים, ולא לרדת עד הקרסול ולהזדקף חזרה. 8 חזרות, סט שני, היפ הינג' עם מקל קדימה. יפה מאוד, זה היה הסט השני. כל הכבוד. עכשיו אנחנו נוסיף היום עוד סט אקסטרה להיפ הינג'. אני רוצה שתשימו את הגומייה מתחת לרגליים בצורה בטוחה שהיא לא תשתחרר. אני מתחילה מהמנח הנמוך, ומפה אני מזדקפת נגד ההתנגדות של הגומייה. אני צריכה שהיא תהיה מספיק מתוחה כשאני מזדקפת. כשאני יורדת, זה השלב הרפוי שלה. אז אנחנו נעשה 8 חזרות, סט שלישי. מאוד. אלו היו 3 סטים, הראשון היה חימום, 2 סטים של תרגיל ההיפ הינג', מקל מלפנים, אחר כך כנגד גומייה. סיימנו עם התרגיל הראשון, היפ הינג', הכנה לדדליפט. אנחנו עוברות לתרגיל השני. תרגיל שני, סקווט עם משקולות. אנחנו מתחילות ממשקל נמוך, משקל שאנחנו רגילות לעבוד איתו, אנחנו עוד לא מעלות עומסים, אנחנו בסרטונים למתחילות. תיקחו את המשקולות שאתם רגילות לעבוד איתם בבית. אנחנו מניחות את המשקולות מתחת לאוזניים על הכתפיים, רוכנות טיפה לפנים, מחופפות את הברכיים, פיסוק קצת יותר מרוחב כתפיים, ומהמנח הזה אנחנו יורדות למטה, כאילו אנחנו מתיישבות על כיסא נמוך
דמיוני, כיסא של ילדים בגן, אוקיי? אם קשה לך לרדת כל כך נמוך, אז תרדי כמה שאת יכולה. אבל אנחנו לא רוכנות קדימה, נמוך, למטה, כמו בהיפ הינג', אלא אנחנו מורידות את הישבן מטה. 8 חזרות, סט ראשון, קדימה. יפה מאוד, זה היה הסט הראשון. מנוחה ממש קלה של כמה שניות. התרגיל הוא יחסית פשוט, משקל קל, ואנחנו יוצאות לסט השני, 8 חזרות, סקווט עם משקוליות. יפה מאוד. זה היה הסט השני, 8 חזרות, תרגיל סקווט לרגליים. נמשיך לתרגיל הבא. לתרגיל הבא שלנו אנחנו נשתמש בזוג משקוליות. תרגיל לפלג גוף עליון, לזרועות, לכתפיים. שימי לב, אנחנו מתחילות את התרגיל כשהמשקולות למטה, מכופפות מרפקים, מסובבות, מרימות לתקרה. מורידות, מסובבות, וחזרה לרצפה. שוב, מרימות, מסובבות, לתקרה. מורידות, מסובבות, לרצפה. בואי נצא לסט הראשון, 8 חזרות, קדימה. יפה מאוד. זה היה הסט הראשון, מנוחה קלה, כמה שניות, ואנחנו יוצאות לסט השני, 8 חזרות, קדימה. כל הכבוד. תרגיל אחרון, תרגיל סמיכה עם גרירת משקולת, לעבוד על שרירי ליבה. תשתמשי במשקל גבוה אם יש לך, אם לא, לא נורא. אז אנחנו עושות מנח של סמיכה. אנחנו לוקחות את המשקולת, ועם היד הנגדית מביאות את לצד אחד ולצד השני. אנחנו מעבירות את המשקולת מצד לצד, 8 חזרות, סט ראשון, קדימה. זה היה הסט הראשון, מנוחה קלה, תרגיל יחסית קל. ואנחנו יוצאות לסט השני, 8 חזרות, קדימה. יפה מאוד. זה היה האימון השני. בשביל עוד אימונים תירשמי לערוץ, תעקבי אחרי הפרסומים החדשים ותתחזקי מאוד.